פרשת כי תצא שנקרא בשבת הקרובה, יש בה הכי הרבה מצוות, מצוות עשה ומצוות לא תעשה, ואחת מן המצוות היא מצוות ציצית. גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך, אשר תחסה בה. שאדם יש לו בגד, שיש לו ארבע כנפות, עליו לשים ציצית בכל כנף בגד. כשמברכים על כך, מברכים על הטלית, שכולנו מכירים אותה, שיש בה את הציציות, אנחנו מברכים להתעטף בציצית. אנחנו לא מתעטפים בציציות. אנחנו מתעטפים בטלית. היא הבגד הגדול שאיתה מתעטפים. למה מברכים להתעטף בציצית? התשובה היא, הציצית היא בדרך כלל מגיעה סמוך לקרקע. הטלית זה הבגד המפואר, זה הבגד היפה, אותו מאתרים, יש לו אתרה. אומרת לנו התורה, כשיש לך בגד יפה, אל תתפאר. אל תאמר כוחי ועוצר ידי עשה לי את החיל הזה. אל תחשוב, עכשיו אני נראה טוב, אני האיש, אני המוביל. תזכור את הציציות, תתחבר תמיד לקרקע, תהיה ענב, תדע מאין באת ולאן אתה הולך, ואזי תתעטף תמיד באושר, בשמחה וביופי. שבת שלום.